הפקדה בקופה לפיצויים, שהקופה היא בעצם על חשבון הפיצויים. כאשר הקופה על חשבון הפיצויים, אנחנו מתייחסים לסכום שנצבר באותה קופת פיצויים, ומחשבים בבסיס את הפיצויים כרגיל. זאת אומרת, שלב ראשון מחשבים פיצויים כרגיל, שלב שני מפחיתים את הסכום שנצבר. המשכורת האחרונה של העובד היא 9,420 כפול 15.33 זה הוותק, סך הכל זכאות. על כמה עומדת הזכאות? 144,408. כמה הופקד לנו על החשבון? נתון לנו כאן בזה, 113,467. סך הכל יתרה להשלמה. 30,973. זאת בעצם היתרה להשלמה. מדגיש חבר'ה, קופה לחשבון, אין לנו אחוזים, אלא עושים חישוב ומתייחסים למה שנצבר בקופה.